ראינו אירועים כאלה. באמת, אדם שנטל כדורים פסיכיאטריים והיה באיזשהו התקף פסיכוטי, וזה, מדובר בקנאביס, זה משהו שאני באמת חושבת, כמו שהראל אמר, אני לא בטוחה שיש לזה תקדים לעניין הזה. ספרי לנו קצת איך דבר כזה קורה מבחינה משפטית. נכון, קודם כל זו החלטה לחוסר תקדים, לחלוטין. גם במשפט המשפטים כעורכת דין, וגם בקהילה שלנו. אנחנו עמומים להחלטה כזו. איך זה יכול להיות שבן אדם שיודע מראש שהוא לוקח, והוא היה צריכת סמים מאוד ותיק בעניין. בן אדם שלוקח סמים, הוא יכול עכשיו, נתנו לו רישיון להרוג. בעצם הם עושים פה תקדים מטורף, אבל האם את מכירה במשפט הצרפתי עוד מקרה כזה של רצח, שבסופו של דבר הרוצח נקבע שפיות אי זמנית בגלל עישון קנאביס? אני לא יודע בעולם על דבר כזה, אבל אולי במשפט הצרפתי... גם אחד הדברים, אני רוצה להתחבר להראל, אחד הדברים המדהימים בעניין הזה, שדיבר פה באמת מוטי קסטל, שאותו שכן כל הזמן הטריד את המנוחה, וכל הזמן קרא לה בקריאות אנטישמיות. זה לא היה משהו שפתאום הגיע ממצב חדש שהיה באמת מסומם. אתם צריכים להבין דבר. אני אדבר קצת טכני מבחינת משפטי, אבל המערכת המשפטי הישראלי היא מעולה בזה. מה יש לנו? יש לנו אי שפיות. אי שפיות, ההגדרה של אי שפיות זה או מחלה או מקרה שחייבים להוכיח שהוא היה בלתי שליטה, הבן אדם. לא בעל כושר, לא כלום. בצרפת אין הבחנה כזאת. בצרפת מי הוא במצב של אי שפיות בשעת המאסר, הוא הולך ישר לפסיכיאטרים, והפסיכיאטרים קובעים אם היה אי שפיות או לא. אין דבר כזה. למה? כי יש סייג השכרות, וסייג השכרות מאפשר להגיד, סליחה, אתם עכשיו יוצאים במועדון, אוקיי? שותים אלכוהול. אתה יודע מלכתחילה שיכול להיות שיש תוצאות ליווי לזה. ולכן אתה צריך אחריות על מעשיך. אבל אני רוצה שתשאלי אותו עכשיו משהו. האם הפסק דין הזה, ושאלה, האם הוא פסק דין אנטישמי? האם העובדה הזאת שזה פחד מהקהילה המוסלמית בצרפת ומכוון כנגד היהודים? אני רוצה שתשאלי אותו. Monsieur Attal, est-ce que vous pensez que c'est une décision qui a un caractère antisémite, qui présente justement ce caractère antisémite de la communauté juive? Est-ce qu'on peut aujourd'hui la définir comme une décision qui risque d'avoir un impact sur l'antisémitisme? Alors, la première chose qu'on peut dire, c'est que dans la décision qui a été prise dans la troisième juridiction de la Cour de cassation, bien évidemment, et depuis le départ, le caractère antisémite a été reconnu. Donc on ne se bat pas pour la reconnaissance du caractère antisémite, il est établi. Le problème de cette décision, c'est que pour l'instant, et c'est presque définitif, l'absence de procès, il y aura une... comment on appelle ça donc, il y aura une absence de procès et la conséquence de l'irresponsabilité pénale de l'assassinat de ma sœur au moment des faits aura pour conséquence que l'assassin sort de l'hôpital prochainement et qu'il sort. Okay. Il ne sera donc pas condamné, il ne sera pas jugé ni condamné pour des actes d'une extrême gravité. Au moment où je vais parler. אוקיי, אז עכשיו מה שאמר מר עטל, לא מדובר פה בעניין האם להוכיח שזה היה מעשה אנטישמי. ברור. מלכתחילה, מהליך שימוע מול השופטת חוקרת, מדובר חד משמעי על רקע אנטישמיות, אוקיי? זאת אומרת שפה, מההתחלה עד הערכאה האחרונה, הם אמרו שמדובר במעשה אנטישמי. אז יש משהו גם לא הגיוני שאני אסביר, תכף אני אסביר על סתירה בוטה ביותר בין שאנחנו כן, הוא מודה גם כן שמדובר במעשה אנטישמיות, ובצד שני, מה יקרה? שעכשיו הוא במוסד פסיכיאטרי, הוא יצא עוד מעט. הוא מוגן בעצם. מוגן, אבל... נמצא במצב מוגן ולא נותן את הדין. נכון, יכול להיות שזה יהיה ממש זמני, אחרי טיפול או משהו. ופה, מה יש לנו? יש לנו עיוות דין. זאת אומרת שלא יהיה, הוא לא יעמוד לדין לעולם על המקרה של רצח. מזעזע ביותר, כי זה היה רצח עם אכזריות. וזה מאוד קשה. La sournoiserie
de cette situation, c'est que l'assassin a été déclaré irresponsable pour une période extrêmement courte, opportune, d'1 heure, où, parce qu'il avait consommé du cannabis, a été déclaré irresponsable pendant l'heure où il a massacré ma sœur. Avant, pas de problème psychiatrique, après, pas de maladie mentale. נכון, מה שמאוד מוזר בסיפור הזה, ובאמת זה הסימן שאלה של כל ההחלטה הזו, זה בזמן מאוד מסוים, הוא היה באי שפיות. היה איזשהו רגע... שהוא רצח. כן, שהוא רצח. זאת אומרת, לפני זה הוא היה בשפיות מלאה, ואחרי זה גם בשפיות, כי הוא מודה והכל, אבל בזמן של הרצח היה... אז אני רוצה את הרציונל, אז אני שואל רגע, אני רוצה להבין, השכונה שהם גרים, איזה שכונה זה? פרבר של... זה ברובע 10. ברובע 10. כלומר, אבל זה לא אחד הפרברים, זה פרבר מעורב של מוסלמים ויהודים? היא הייתה לבד, נכון? votre sœur, c'était la seule de confession juive dans l'immeuble. C'était pratiquement la seule. Il y avait un handicapé juif, mais qui ne présentait pas de signe extérieur de judaïcité. Ma sœur a été tuée. Elle a été repérée, tuée, ciblée et massacrée parce que, en fait, elle portait une perruque d'une juive. Elle portait les enfants portaient des kippotes. Ses gens portaient des chapeaux. Elle faisait Shabbat. Elle est morte parce que ces signes extérieurs de judaïcité, eh bien, ont particulièrement indisposé, particulièrement l'assassin. אוקיי, בבניין הזה היא הייתה יחד עם נכה שהוא גם יהודי, אבל לא, אין שום סימנים חיצוניים, נכון? אבל היא הייתה לובשת פאה, הנכדים היו לובשים ציצים וכו', כאילו היא לא הייתה מסתירה את זה. הסממנים היהודים היו בחוץ. את יכולה לשאול אותו בבקשה, האם הוא מתחזק מכך אולי איזושהי נחמה קטנה בזה שהקהילה היהודית, ואולי גם זה שאנחנו מדברים על זה כאן בתקשורת בישראל, זה טיפה מחזק אותו, זה מצליח לעשות איזשהו משהו שככה אולי קצת מצליח לרומם אותו ולחזק אותו אחרי ההחלטה הקשה מאוד הזו של בלדים. ואני אוסיף לשאלה שאני מצפה גם שמדינת ישראל, תראה את תגובת משרד החוץ, אני מצפה שמדינת ישראל גם תפעל בנושא. La spécificité de l'assassinat de ma sœur, c'est que ça malheureusement était un assassinat en direct. C'est-à-dire qu'il y avait 20 témoins qui regardaient l'assassinat, il y avait 9 policiers qui étaient dans l'immeuble, et même l'assassinat a été enregistré sur un téléphone. Et ça, c'est une des premières spécificités. À partir de cela, nous savons exactement ce qu'a fait l'assassin. Il a tiré, il a massacré ma sœur à coups de poing, à coups de pied, à coups de téléphone portable. Il lui a fait 22 fractures. Il lui a massacré. Elle était dans un état... Le rapport d'autopsie montre qu'elle a souffert le martyre. העניין שפה, שפרתי, שרה אלימי היא סבלה מאוד מהרצח הזה. היה שפירים, היא באמת הוא התעלל בה, הוא עינה אותה. הוא עינה אותה. בתוך החוות דעת באמת ראינו שזה לא מדובר במקרה, זה היה ממש מקרה חריג באכזריות נורא. אז פה העניין שכן, אנחנו צריכים באמת לדעת איך זה יכול להיות שלא נתנו שום מענה לזה, שום דבר. הבן אדם, מדובר בבן אדם שהוא היה מכיר אותה היטב, הוא ידע איפה היא גרה, כל
כן, אנחנו נאמר כזה דבר, אני רוצה להקריא את תגובה. קודם כל, אני מסכם את הדיון בזה שאנחנו צפויים להפגנות ולתמיכה במשפחת חלימי ועטל וכולי במדינת ישראל, ואני רוצה להקריא, אולי תקריא לנו את התגובה. הנה התגובה של משרד החוץ. שרה חלימי, זיכרונה לברכה, נרצחה ממניעים אנטישמיים ברורים, רק מהסיבה שהיא יהודייה. מדובר ברצח שפל שפגע לא רק בקורבן עצמו ובבני משפחתו, אלא בתחושת הביטחון של הקהילה היהודית כולה. הדרך להתמודד עם האנטישמיות היא על ידי חינוך, אפס סובלנות וענישה קשה. זה אינו המסר שהחלטת בית המשפט משדרת. זה לא תגובה דיפלומטית, זו תגובה קשה של מדינת ישראל, ואני רוצה לומר, תמסרי לו, ואחר כך אנחנו כמובן, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדבר הזה. לא בכדי פתחנו את השידור שלנו באירוע הזה. אני מקווה שהוא מבין, החשיבות היא אדירה. זה לא הרצח היחידי, היה רצח קודם בצרפת גם כן של אותו בחור. יש פה קהילה מוסלמית בצרפת שפוגעת, וממה שאני יודע, חייהם של יהודים בצרפת אינם דבש בקרבה הזו, ואנחנו נעמוד על זה ונעמוד על לדווח במקומות האלה. אני מאוד מודה לכם שבאתם לאולפן, שלא תדעו צער, המקום ינחם אתכם וכולי. Il y a un premier miracle, c'est que la communauté juive du monde entier s'est manifestée contre cette décision. Il y a une union de tous les juifs du monde. איחוד ממש בינלאומי, כאילו בקהילה היהודית על הנושא הזה. בוודאי, זה בדמנו, זה בדמנו, ואנחנו מאוחדים. יש הפגנה ביום ראשון. אמרנו על זה, ניו יורק, מיאמי, ניו יורק, מיאמי, לונדון, תל אביב, ירושלים, וצריך להשתתף וצריך להגיע. J'attends, je suis venu pour cela, que mes corréligionnaires, les juifs d'Israël, les francophones et les autres viennent manifester leur soutien à Jérusalem et à Tel Aviv. שיהיה תמיכה של כל הקהילה היהודית, כי באמת איפה הגענו? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יכולים להשאיר את העניין ככה. דוקטור אביטבול דבורה, עורכת דין, מומחית לדין פלילי ובינלאומי, וויליאם עטל, אחיה של שרה חלימי, השם ייקום דמה, אנחנו מודים לכם שבאתם לאולפנינו. אני רוצה להפסקת פרסומות. ועכשיו לא תהיה יותר